הניקלי, זהו, בים כזה. הוא שקוף, הוא רואה את ה... הוא רואה את הדם. רק הסנה זה להקות ענקיות, ליאו. אתה יודע מה זה שלוש דגים בג'יג, ליאו? שלוש דגים בג'יג אחד אחרי השני זה להקות ענק, אחי. כל בסדר, כל בסדר. בלך, מה אכפת לי? זה גם שאתה נפול לפול לך למים. תעשה הגה, ימינה ושלב רק. זה לא טוב, אני אעשה לך מתח. ימינה ושלב. שילוב אחד, אחי. זהו, עזוב. ככה הרבה, אני הייתי עם קלאץ' פתוח. בוא צ'ק. כמו שלך. יו, בוא. יו, 17 קילו. עודד, רוורס, זהו, סגור, סגור את הפינה. כולם במקום אחד לא בריא. תראה, אנטיאסי מלא. אנחנו עודד.